שלום, שמי אורם גלילי, אני מורה לתורה שבעל פה ומשפט עברי. אנחנו בתוכנית דברים שבינו לבינה בסוגיה תשע, ייבום וחליצה. מה נלמד היום? בסוגיות הקודמות ראינו דרכי קידוש שונות. מהי מצוות הייבום בהקשר זה, והאם זו דרך רצויה לקדש אישה? מה עושים חכמים כשהם נתקלים במצווה שנראית להם בעייתית במיוחד? מה זאת אומרת? מקיימים אותה, זו מצווה. צפו להפתעה. איך השפיעה גישת חז"ל על המשך הדרך בימי הביניים ואפילו בישראל כיום? בואו נראה. אנחנו מתחילים ממצוות מצוות הייבום בתורה, בדברים כ"ה, פסוקים 5-10. הנה המקרה, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם ובן אין לו. זה המקרה, שני אחים גרים באותו מקום, אחד מהם מת, לא יותר אחריו בנים, מה קוראים על מנתו? לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. יבמה יבוא עליה ולקחה לו לאישה ויבמה. מי זה היבמה? מי זה היבם? זה האח. האח של המנוח, האח של הנפטר, הוא זה שמעמיד בנים לנפטר מאלמנתו. והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל. ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו, למה סימנתי את זה באדום? יש פה משהו מאוד נדיר, אנחנו נדבר עליו הרבה. התורה בעצמה פותחת פתח שלא לקיים את המצווה. מאמינים לדבר הזה? תארו לכם את מצוות השבת. דיבר השבת בעשרת הדיברות, כן? ואם יש משחק של מכבי, ייסע למשחק של מכבי. ואם יש קומזיץ בתנועה, ידליק אש. מה פתאום? ואם אוהב במיוחד סטייק חזיר, יאכל חזיר. זה לא הולך. ואם לא מתאים לו להפריד בין בשר וחלב, אוהב נס קפה עם השניצל, לא. יש מצוות, הם ירדו מאלוהים, הם ניתנו למשה, ואנחנו מקיימים אותם. והנה כאן התורה בפסוק שבע אומרת, ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו, האיש יכול לא לרצות לעשות את זה. זה מאוד מעניין. למה? אני חושב כי יש כאן פגיעה מאוד גדולה בחירות של אדם, אפילו באותם ימים של התורה. להתחתן, אם מישהו רוצה. כן אמור להיות פה איזשהו אלמנט של התאמה. וכאן כשזו מצווה כל כך טכנית, להעמיד בנים, לעשות, לשכב, לקיים יחסים עם אלמנת אחיך אה, אה, בשביל להעמיד בנים, אין כאן שום קשר לאהבה, יכול האדם להגיד אני לא רוצה. מה קורה במקרה כזה? ועלתה יבימו השערה, שער העיר זה הדאונטאון, זה המקום שבו מתרחש הכל, בית הדין, הזקנים, המוסדות. המרכזיים של העיר, לכן היא הולכת לשם. ועלתה יבימתו השער על הזקנים ואמרה, מעין יבמי, לא הסכים, מעין, מעון זה לא להסכים. מעין יבמי להקים לה שם בישראל, היא מראה בדיוק מה הוא סירב לעשות. כן, לא רק מעין לשכב איתי, הוא מעין להקים לה שם בישראל, לא אבה יבמי, לא רצה, או היום היינו אומרים, איננו רוצה לייבם אותי. וקרא, וקראו לו זקני עירו, ודיברו אליו, אמרו לו, תראה, אחיך נפטר, לא יאשר אחיו שום בן. קח את האלמנה תחת חסותך, תדאג לה, ותעמיד בן שיזכור, ש שיזכיר את אחיך שנפטר, בכל זאת. אם אחרי כל זה הוא עמד ואמר, לא, חפצתי לקחתה, עושים את הטקס הבא. ניגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים, וחלצה נעלו מעל רגלו, וירקה בפניו. היום אנחנו נוהגים לומר לא שהיא יורקת in front of him, ולא in his face, אלא... בפניו, אפשר, העברית מאפשרת להבין את זה בשני מובנים, וזה מספיק בסדר, וענתה ואמרה, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. זה איזשהו אלמנט של השפלה ליבם, שאיננו מעוניין ליבם, אבל אם הוא מסוגל לעמוד בדבר הזה, בסדר, וגם נקרא שמו בית, בישראל, בית חלוץ הנעל, כלומר הבית של זה שחלץ. את הנעל והעדיף את החליצה על הייבום. בסדר, תקראו לי מה שאתם רוצים, אני לא מעוניין. הנה, בטח לא לעשות את הדבר הזה. בואו נראה מה ראינו. מטרת החוק בתורה היא להשאיר את האלמנה במשפחת בעלה המנוח, שיקחו עליה אחריות וידאגו לה. זוכרים? לא תהיה החוצה. חשיבות נוספת וגדולה היא המשכיות לבעל שנפטר, שיהיה בן שיישא את שמו. התורה בעצמה כבר שמה לב לכך שזו מצווה מורכבת, ולכן... מתירה, דיברנו כמה זה נדיר, תחשבו כמה זה נדיר, מתירה למקיים המצווה להחליט שלא לבצעה. במקרה כזה הדבר יבוצע, הטקס הזה של טקס החליצה יבוצע לפני זקני העיר. הסעיף הקודם, הפתח הזה שפתחה התורה, הוא זה שהיווה השראה לגישתם של חז"ל שנקרא מיד. הנה האיבום אצל חז"ל. אנחנו במשנה, מתחילים במשנה, במסכת קידושין, ממש בהתחלה, פרק א', משנה א', שמדברת, שנקרא, האישה נקנית, היבמה נקנית בביאה. לא טבעת, לא כסף, לא שטר, לא עניינים, ביאה. מרגע שהוא שכב איתה, הוא לוקח עליה אחריות, היא כמו אשתו. וקונה את עצמה בחליצה ובמיטת היבם. כלומר, כאן לא יכולים להיות גירושים. כאן לא יכולים להיות גירושים, אלא או שהוא חולץ, בטרם שהיא, שהיא תתחתן איתו, או שהוא ימות לפני שהיא תתחתן איתו, אבל עד אז היא תקועה בשלב הזה. יש לפחניכם כאן תמונה של טקס חליצה מתוך משנה ‫שיצאה לאור באמסטרדם בערך בשנת 1700. חפשו ברשת, ‫תיכנסו ליוטיוב, תחפשו טקס חליצה. ‫כן, מי שיש לו לב חזק גם יכול אולי לצפות ‫בסדרה דיבוקים. שיצאה לאחרונה, יש שם גם כאן טקס חליצה, אבל זה לא סדרה אותנטית, זה מבוים. באינטרנט יש ממש טקסי חליצה נדירים שמתקיימים בישראל גם בימינו. עכשיו, אנחנו קוראים משהו מאוד מעניין. מסכת יבמות, שהיא מסכת שלמה שעוסקת לא רק בייבום, אלא בכלל בחובות של הבעל כלפי אשתו, במקרים רבים, בדף מ"ד עמוד א', ‫שנו את הסוגיה בה. ‫והתניא, והרי שנויה, מצטטים פה על אחת תנאית. ‫וקראו לו זקני עירו, הן ולא שלוחן, ודיברו אליו, מלמד שמסיעין לו עצה הוגנת לו. שאם הוא היה הוא ילד והיא זקנה, או הוא זקן והיא ילדה, אומרים לו, מה לך אצל ילדה, או מה לך אצל זקנה, ‫כלך, כלומר לך אצל שכמותך, ואל תשים קטטה בביתך, זה מראש אין התאמה ביניכם. זה מאוד מעניין מה קורה כאן. שימו לב, אתם זוכרים את זה שנאמר בפסוק, בטקס החל... השכנוע הזה, שהוא לא רוצה, אם לא יחפוץ האיש לקחתה. וקראו לו זקני עירו ודיברו אליו, אבל תסתכלו בפסוק. מה זה קראו לו זקני עירו ודיברו אליו? הם אומרים לו, תשמע, תראה זה אחיך הוא מת, תיבם. אבל מה זה ודיברו אליו אצל חז"ל? זה דיברו אליו אחר. הם אומרים לו להפך. הם אומרים לו בשביל מה אתה צריך את זה? הם משכנעים אותו שלא לייבם. המצווה מתארת דיבור של הזקנים שמשכנע אותו לייבם. הוא לא רוצה. והם משכנעים אותו לייבם. תראה, אחיך נפטר, לא יישאר לו זכר, תראה את האלמנה, את, את, את. המשפחה צריכה לדאוג לה. פונים אל המוסר שלו. וכאן ודיברו אליו. מתאר שכנוע של זקני העיר, או אם תרצו, אצל חז"ל, בית הדין, כן? בית הדין, משכנעים אותו שלא לייבם אם היא לא מתאימה לו. אצל חז"ל יש גם מקומות שבהם דנים בייבום, והוא קורא וזה, אבל יש לנו שורה של מקומות אצל חז"ל, שבהם חז"ל התנגדו לייבום. אפשר לדבר על מה הסיבות לזה, זה לא בדיוק הנושא של השיעור, אבל בואו נגיד שמה שעד לפני רגע היה אסור באיסור החמור ביותר. זוכרים יהודי אמור להיהרג ולא לעבור בשלושה מקרים? שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. אשת אחיך זה גילוי עריות, זה איסור שאתה לא אמור לעבור עליו בשום פנים. ופתאום מה שהיה הכי אסור, הופך לא רק להיות מותר, אלא גם חובה. אנחנו לא אוהבים את זה. מה המרחק בין זה לבין אשת אחיך שמצאה חן בעיניך ואתה תדאג שבמקרה אחיך יקרה לו משהו ואתה לוקח אותה. כן? אחיך צעיר עם אישה צעירה ואתה... לא, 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 לא. אנחנו את הדבר הזה ואנחנו רואים את זה בכמה מקומות אצל חז"ל יוצאים למעשה נגדו וזה באמת אחד המקומות החריפים ביותר שלוקחים את ודיברו אליו, השכנוע של חז"ל כן לייבם וכאן חז... חזל של התורה, סליחה, כן לייבם, וכאן חזל עושים אותו איזה מין שכנוע שלא לייבם. נסכם. חזל מעדכנים את זקני העיר שבתורה לבית הדין שבימיהם. חזל שלא אהבו את רעיון הייבום, לפחות בשורה של מקומות, משתמשים בפתח שהתורה עצמה השאירה, בטקס החליצה, כשהתירה ליבם שלא לייבם, ומשכנעים אותו שלא לעשות זאת. הם עושים אותו, את זאת על ידי זה שהם דורשים את ודיברו אליו שבתורה, שבמקור תיאר ניסיון שכנוע של היבם הסרבן לקיים את המצווה, במשמעות הפוכה. כעת השכנוע הוא שלא ליבם. איך השפיעו דברי חז"ל על הפסיקה? בואו נראה, אנחנו קוראים את ספר שאלות והתשובות של הרשב"א, שהוא רבי שלמה בן אדרת, גדול חכמי ישראל בספרד בתקופת הראשונים, זה התקופה של סוף המאה ה-13, תחילת המאה ה-13. 14 ספר התשובות שלו מהווה ספר יסוד בהלכה. אנחנו מכירים בכלל ספרות של שאלות ותשובות. חכמים היו שומרים את השאלות שנשלחו אליהם ואת התשובות שהם ענו, ענו. עד ימינו הדבר הזה קורה, יש לנו שאלות ותשובות גם של הרב עובדיה יוסף למשל, שהם מאוד מאוד ספרים מאוד מאוד חשובים, גם של הרמב״ם. והנה שו"ת הרשב"א. שאלת, אישה אחת בת 50 שנה, ומת בעלה בלא בנים, ונפלה לפני יוום, והיוום נשוי. כן, כשאנחנו בתקופה הזאת, זה כבר יותר מורכב. היוום בעצמו נשוי. זה בעיה עכשיו שהיא תיכנס לתוך המערכת המשפחתית, זה גם לא כל כך רצוי. ואלמלא זה היה ייבום, הדבר הזה היה אסור לו, מתוקף חרם דרבנו גרשום. כן, בשנת אלף, בתחילת המאה ה-11 לספירה, אז מה עושים? תשובה. אם היא אינה רוצה להתייבם לו, והוא אינו רוצה לייבם, מסיעין אותו עצה הוגנת לו, שלא יכניס קטטות לתוך ביתו, מאחר שיש לו אישה אחרת. וכן, אני אומר כבר בצורה כללית, אומר הרשב"א, אם הוא בחור והיא זקנה, אומרים לו, קלח אצל שקמותך, ואם נותן עיניו בה כדי ליטול נכסיה, מטעין אותו, כן? ייבום שהוא לא מאהבה ולא באמת רצון ליהנות, אלא פשוט יהיה מאוד עשירה. מטעין אותו, ואומרים לו, חלוץ, חלוץ, היא תיתן לך כך וכך. ואחרי שיחלוץ, הוא לא יכול לבוא בשום טענה, אין לו עליה כלום. כלומר, יותר ויותר מסובבים את זה כדי שהיבום לא יקרה, ואנחנו מזהים פה בבירור את עמדת חז"ל, גם ממש את המילים שלהם, קלח אצל שכמותך, נכון? הוא זקן, הוא, הוא צעיר והיא זקנה. בהמשך הדברים תראו שרשב"ם משין את דבריו על אותו פסוק בתורה בעקבותיהם, שמאחר שאינו הגון לה. הוא מצווה עליו לחלוץ, דכתיב, הנה הוא נשען על אותו פסוק, ושלחו לו זקני עירו ודיברו אליו, אבל הרשב"א, שלחו לו זקני עירו ודיברו אליו, זה שכנעו אותו כן לייבם. הרשב"א כבר קורא את התורה בעיניים, במשקפיים של חז"ל, שמבינים את זה כשכנוע שלא של לייבם. שמאחר שאינו הגון לו, הוא מצווה עליו לחלוץ, דכתיב, ושלחו לו זקני עירו ודיברו אליו, נותנים לו עצה הוגנת. אם הוא ילד והיא זקנה, אומרים לו, קלח אצל שכמותך. זאת אומרת, חז"ל מאוד השפיעו על הפסיקה, והפסיקה כאן לגמרי הולכת בעקבותיהם. ואם הוא ערום, ערום, סליחה, אם הוא ערום, ואין יכולים להעמידו בכך, מנסים להטעות אותו, מנסים להגיד לו, לא, היא צעירה, ובכל, לא, אני רוצה, לא, אני, אני, אני רוצה לייבם, לא יעזור כלום, לא שכנעתם אותי, מבקשים ממנו, מבקשים ממנו לחלוץ. זה כבר חד משמעי. בית הדין עושה... כל מאמץ להקדים חליצה לאימון. אתה קודם כל חולץ. אתה קודם כל חולץ. וראיתם שניסו לסובב אותו, אמרו לו, חבל, אתם לא בגיל מתאים. חבל, אל תשים קטטה בביתך, יש לך אישה. ואם רואים איזה מישהו שרוצה אותה רק בשביל הממון, אומרים, תחלוץ, תחלוץ, היא תשלם לך אחרי זה מלא. ואחרי שהוא חולץ, אמרו לו, לך תחפש את החברים שלך, בעיה שלך, מראש לא מצאת חן מעינינו. אבל אם הוא מצליח לסובב אותם, יש איזשהו רגע של אמת שמבקשים ממנו לחלוץ. ואם לא רצה, ייבם. בסוף, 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 בסוף אפשר לקיים את המצווה מדברים כ"ה. תראו את הגישה הזאת. מצווה שירדה מהשמיים, הקדוש ברוך הוא נתן אותה למשה רבנו, וכאן אנחנו באיזה מין סיבוב כזה מגיעים למצב שזה הפוך. ש, שבכלל, קודם כל לחלוץ, ורק בסוף, רק אם הוא לא רצה ולא היתה לשכנע ולא עזרו הבקשות ולא עזרו השכנועים ולא עזר, עזרו הסיבובים, רק בסוף, אם אין ברירה, הוא מתעקש שיקיים את המצווה. תראו את, ה, את הדבר הזה, באמת מאוד מפתיע. רשב"א אינו מבטא לחלוטין את המצווה, ראיתם, בסוף הוא אומר, אם לא רצה, מייבם. משאיר בסוף את האפשרות שהייבום אכן יקרה. אבל קודם כל, המצווה מנותבת לכיוון החליצה, שהיא מניעת הייבום. שהוא היה עיקר המצווה שבתורה, ורק אם המאמצים הללו נכשלים, היבום יקרה. ההלכה כאן מותאמת למציאות שבה חיו אנשים באותם ימים, שהייתה שונה מימי התנ״ך. בימי התנ״ך היו גם לאדם כמה וכמה נשים. במאה ה-13, 14 לספירה, כבר נישואים כמה אנשים בספרד מאוד לא נהוגים, באשכנז כבר אסורים לחלוטין, ו... ו... וצריך להתאים את התורה לאותם ימים. היום היינו מאשימים אותנו רפורמים, שהם עושים דבר כזה, את, מתאימים את התורה לימיהם, כי אסור, אבל uh, מסתבר שהייתה הרבה רפורמה uh, לאורך השנים בעולם היהודי. בואו נסתכל בפסיקה במדינת ישראל. אנחנו נקרא ממש מסמך רשמי של הרבנות הראשית לישראל מהימים של... Uh, ייסוד התקנות עם תחילתה של מדינת ישראל, תקנות קבועות לגדרי אישות בישראל שנתקבלו פה אחד בכינוס הרבנים הארצי שהתקיים בירושלים. שימו לב לשנה, תש"י 1950, זה מאוד חשוב, אנחנו שנה אחרי סיומה של מלחמת העצמאות, אל תספרו בבקשה לה' באייר תש"ח, תספרו לחורף 1949, לסיום של מלחמת העצמאות. אנחנו שנה מסיום האירוע המאוד מאוד קשה הזה, מתחילות להגיע עליות לארץ, המדינה הצעירה מתמודדת עם קליטת עלייה מכל מיני ארצות, צפון אפריקה, ארצות ערב, תימן ואירופה, ומגיעים מנהגים שונים, מגיעים מנהגים שונים, ופה רוצים ליישר קו בשורה של דברים, גם בעניין גדרי אישות, גם בעניין הייבום. אז בואו נראה את אישור הקו, וככה הם אומרים, בעזרת השם, לרגל קיבוץ גלויות, אמרתי לכם, מכל תפוצות הגולה, מקצבי ארץ ואיים רחוקים, שעולים לאלפים ורבבות, ומתיישבים בארץ בחסד אדוני עלינו הגדול, ומביאים איתם, שימו לב, מנהגים קדומים שאינם הולמים לתקנות חכמים, מרי דערעא דישראל. מביאים פה כל מיני הלכות בענייני אישות, שלא מתאימים למה שכאן נהוג לעשות בישראל. שבעיר קודשנו תיבנה. קידושין ונישואין, ובענייני גיטין וגירושין, ייבום וחליצה. ודבר זה עלול להביא מחלוקת בישראל, ולהרוס את שלום בית ישראל. כלומר, השלום כאיזה מין מערכת שמאפשרת לאנשים להסתדר זה עם זה. זה לא רק שלום מדיני, זה גם מערכת שמאפשרת לאנשים לחיות זה עם זה, ואנחנו נראה הרבה מזה בסוגיה, למשל, של כיצד מרקדים לפני הקלה, שנדבר על האמת ועל השלום. בסוגי ה-11. אבל כאן אנחנו אה, אה, רואים את העניין הזה של שלום בית ישראל. לאור זאת מצאנו וראינו חובה לעצמנו לחדש תקנותיהם. אנחנו לא ממציאים ואנחנו לא אה, מחדשים משהו שלא היה, אלא מחדשים תקנות שכבר ניתנו על ידי רבנו הקדמונים, זה צהל. דצל, זכ, זכר צדיקים לברכה. ולהוסיף עוד תקנות כאלה שהשעה מחייבת אותם מפני דרכי שלום ושלום הבית בישראל. שהם תופסים מקום יסודי לכל תקנות רבותינו הקדמונים, מימי משה רבנו ועד הדורות האחרונים לקהילותיהם. זו אמירה שמאפיינת חברה מסורתית שרוצה להגיד, אני נשען על מה שהיה ולא מחדש משום מקום. מה התקנות? א', אסור לכל איש ואישה מישראל לקדש ולארס שלא בשעת חופה. ב', אסור לו לאדם מישראל לקדש לו אישה שהיא קטנה מגיל 16 שנה ויום אחד. זה כמובן דברים ששונים קצת ממה שחז"ל פסקו, אבל כאן <coughs> מעדכנים את זה למה שהיה נהוג בשנות ה-50 של המאה ה-20. ברוב קהילות ישראל, וכן בקהילות האשכנזים שבארץ, קיבלו עליהם להלכה שמצוות חליצה קודמת למצוות ייבום. שוב, בשונה מהתורה. בשונה מהתורה שעיקר המצווה היה ייבום, אם אין ברירה חולצים. אבל ההיפוך הזה מימי חז"ל, דרך הרשב"א ועד לכאן, מצוות חליצה קודמת למצוות ייבום. וגם כששניהם, תראו מה זה, היוון והיוומה רוצים בייבום, אין מניחים אותם לייבם. ובמקום שהיוון נשוא אישה, נהגו בכל המקומות שאין מניחים אותם לייבם. עוד אפילו החמרה על הרשב"א. הרשב"א הרי היה לו מקרה של אה, אה, נשוא אישה, זוכרים? זה המקרה שהיה לנו, פשוט. והרשב"א אומר, משכנעים ואומרים, ותראה, פה אומרים, לא מניחים אותם, לא מרשים להם אה, לייבם. מאוד מעניין. הננו גוזרים לאור זאת על תושבי ארץ ישראל ועל אלה שיעלו והתיישבו מעתה והלאה לאסור עליהם מצוות ייבום לגמרי. אתם מאמינים לדבר הזה? אתם זוכרים שזאת מצווה מהתורה? אתם זוכרים שזאת מצווה, דברים כ"ה 5 עד 10, מצווה מהתורה? והנה תראו, אוסרים את המצווה הזאת. למה? כי השתנו הזמנים. כי מה שהיה מתאים פעם לא מתאים היום. האם גם היום יש, למשל, הרבנות הראשית אומץ לאסור מצוות מסוימות שפעם התאימו והיום לא? להתיר דברים מסוימים שפעם נכון היה לאסור עליהם, והיום כבר אפשר להתיר אותם? ככה, ככה. וגם לרוב יותר קל לאסור משהו שהיה מותר, מאשר להתיר משהו שהיה אסור. זה הגיוני הדבר הזה. זה הגיוני הדבר הזה. אבל uh, קל יותר להחמיר תמיד, כן? ובכל זאת, ובכל זאת, נראה לי שיש כאן איזשהו משהו מאיר עיניים לגבי מצווה שבכל זאת היה חובה לקיים אותה, יש פה משהו מאיר עיניים שהנה אוסרים עליה. לאסור עליהם, סגרתי סוגריים, לאסור עליהם מצוות ייבום לגמרי וחייבים לחלוץ, וחייבים במזונות יבימתם, כפי מה שיפסקו עליו בית דין, עד שיפטרו את יבימתם בחליצה, כלומר, אתה אומר, לא, אני לא יכול שתישאר ככה, אתה צריך להתחיל לזון אותה, אדוני. מה אתה חושב? גם אם לא שכבת איתה, גם אם לא ייבמת אותה, אתה תתחיל לשלם למזונות, מזונות לאלמנת אחיך עד שלא תפתור אותה בחליצה. איסור זה אפשר להתירו רק בנסיבות מיוחדות ועל פי החלטת המועצה המורחבת, ואנחנו רואים, תפתחו ביוטיוב, שבנסיבות מיוחדות כן התירו את זה. חתומים על זה ראשי הרבנים לישראל, אבל אמרנו שזה הכינוס של כל הרבנים. יצחק אייזק הלוי הרצוג, הסבא של בוז'י הרצוג, שקראו יצחק על שמו. ואביו של חיים הרצוג שהיה נשיא המדינה השישי, ובן ציון מאיר חי עוזיאל, הרבנים האשכנזים מצד ימין, הספרדים מצד שמאל, שהיו אז הרבנים הראשיים. בואו נראה מה למדנו היום. הכרנו את מצוות הייבום שלפי המשנה היא דרך נוספת לקידוש אישה בנסיבות מיוחדות. ראינו שחכמים לא היססו להפוך את המצווה על פיה ולמעשה לבטל אותה כמעט לגמרי בעזרת אותו פתח שנתנה להם התורה. ראינו את ההשפעה המכרעת של גישת חז"ל על המשך הדרך בימי הביניים, אפילו בישראל כיום. זהו, זה הכל להפעם. מקווה שנהנתם להתראות בשיעור הבא. שלום, אני הורם גלילי, מורה לתורה שבעל פה ומשפט עברי, ואנחנו בתוכנית דברים שבינו לבינה בסוגיה 11, כיצד מרקדין לפני הקלה. מה נלמד היום? היום נראה איך שאלה טכנית לכאורה שקשורה בברכות האירוסין והנישואין, שלמדתם בסוגיה הקודמת, הופכת למחלוקת עקרונית ועמוקה. וחשובה אולי מהמרכזיות ביותר והמפורסמות ביותר בעולם היהודי, עולם ההלכה היהודי, עולם המחשבה היהודי. נשאל מהו ההבדל העקרוני בין שתי השיטות שנראה כאן, השיטה של בית הלל והשיטה של בית שמאי, וכן האם יש דרך אחת נכונה והשנייה היא טעות, האם זה משחק סכום אפס שבו אחד מנצח ואחד מפסיד בהכרח. אנחנו נתחיל משאלת העל ושתי התשובות שניתנות עליה. אנחנו קוראים בתלמוד הבבלי במסכת כתובות, דף ט״ז עמוד ב׳, וזה ממשיך לדף הבא, דף י״ז עמוד א׳. תנו רבנן, שנו רבותינו, כיצד מרקדין לפני הכלה? עכשיו, השאלה שאנחנו שואלים עליה היא שאלה של מה ששרים לכלה, לא בדיוק איך צעדי הריקוד, זה לא התחום של המקצוע הזה, אלא מה שרים לכלה כאשר מלווים אותה מביתה, מבית הוריה, סליחה, אל בית החתן. הקלה בטקסט הנישואים הייתה מלווה על ידי אנשים שהם הולכים ופניהם אליה בהליכה אחורנית, שאצל הדתיים לפעמים קוראים להם צעדי קיצד מרקדין, ממש מהסוגיה הזאת. הולכים אחורנית, מוחאים לה כפיים, שרים לה שירים, כן? והיא מובלת בתהלוכה המרגשת הזאת אל ביתו של החתן, שם היא יושבת בתוך איזה מין אפיריון כזה, ארבע עמותות, חופה מלמעלה, מכירים את זה? כאילו הוא הביא אותה אל תוך ביתו. השאלה היא מה שרים לה בזמן הזה, וכיצד, נאמר בצורה יותר מדויקת, כיצד משבחים אותה במעמד הזה. בית שמאי אומרים, קלה כמות שהיא. כלומר, הולכים עם האמת. אם היא לא יפה במיוחד, לא שרים לה על זה. אם היא לא חסודה במיוחד, גם כן לא. בית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. הבאתי לכם תמונה של כניסה לחופה, לא מצאתי תמונה של הולכים ככה לפני הקלה, למרות שאולי... אתם מכירים את זה, ואולי אם אתם תחפשו, תמצאו, אני מצאתי ככה משהו ממחיש. בואו נראה את שתי הדעות ונדבר גם על מי שמציג אותן. בית שמאי ובית הלל. אין הכוונה לבתים, לקירות, ואין הכוונה גם באיזה מין כנראה איזשהו משהו, גם מקום פיזי. אלא תלמידים שראו את עצמם מזדהים עם דרכו של שמאי, ותלמידים שראו את עצמם מזדהים עם דרכו של הלל. מילה על שמאי והלל. הלל ושמאי היו הזוג החמישי והאחרון בתקופת הזוגות. תקופה שבה בעשרות השנים האחרונות לפני הספירה ובעשורים הראשונים לספירה אה, אה, הנהיגו את עם ישראל בארץ ישראל, הנהגה רוחנית, זוגות. נשיא ואב בית דין, סגנו. כנראה במיוחד הנשיאות התקבעה אה, אצל הלל ושמאי, אצל הזוג הזה האחרון, שם ממש זה היה מורגש. לפני זה יש לנו אה, אה, גם כן שמעיה ואבטליון, אה, אה, ניטאי ארבלי. ועוד דמויות כאלה, יוחנן בן יועזר וכולי וכולי. עושה בן יועזר, יוחנן השצרדה, יש לנו. אבל אה, אה, הם הזוג האחרון, והם מאוד מפורסמים, כי הם הובילו שני כיוונים אחרים בהלכה, שאחרי זה מי שראה את עצמו מזדהה עם הכיוון של הלל, קרא לעצמו בית הלל, ואמר, אני, יש את האמירה הזאת עד היום, אני בעניין הזה בית הלל. ומי שראה את עצמו שמאי, אמר אני בית שמאי, ואולי התלמידים שראו את עצמם בבית שמאי, למדו ביחד וקיבלו uh, הלכה, קבעו הלכה ביחד. בעבר היה נהוג בצורה מאוד לא מדויקת להגיד שבית הלל תמיד מקלים בהלכה ובית שמאי מחמירים בהלכה. אבל הדבר הזה פשוט לא נכון, עוד חז"ל עצמם, חכמים עצמם מונים שמונה עשר, שמונה עשר מקומות, שמונה עשר מקומות שבהם בית הלל החמירו על בית שמאי. והחיתוך הנכון בין בית שמאי ובית הלל הוא כזה, בית הלל נוטים לחדש בהלכה ולפרוץ בדרכים. בית שמאי הם מסורתניים, והגישה שלהם, הגישה שלא לחדש, היא ללכת עם הערכים והאידיאלים שקיבלנו עם התורה ועם ההלכה כפי שהגיעה אלינו, ולהמשיך אותם, לא לחדש אותם, בטח לא איפה שלא צריך. בית הלל, במקום שבו הם רואים לנכון לחדש ולפרוץ דרכים, יהיו מחדשים. אז בית הלל אומרים, אתה אומר לכלה נאה וחסודה בכל מקרה. גם אם היא לא נאה, אין הכוונה, שימו לב שאין כאן הכוונה ליופי, אלא במידה רבה הכוונה היא לנכות. יופי הוא בעיני המתבונן. מישהו יכול לחשוב על מישהי שיפה ומישהו אחר יכול לחשוב שהיא לא יפה. בסדר. אבל הנאה זה לדעתי במשמעות הזאת שלם ובריא. לא עיוור, לא גידם, לא צולע, לא סובל מנכות, נאה. היא יכולה להיות לא נאה. חסודה יכולה להיות לא חסודה. או שיודעים עליה שהיא כבר שכבה עם זה ועם ההוא, או שיודעים עליה שאת הגרושה או אלמנה היא כבר לא חסודה. ובית הלל, או, או אם תרצו מידותיהן מידות של חסד, גם כלות שמידותיהן אינן מידות של חסד, גם הן מתחתנות. ובכל זאת בית הלל אומרים ביום החתונה אתה שר לכלה, והרי גם בעלה לעתיד שומע, והם שניהם מאוד לחוצים ומתרגשים, אתה שר להם כלה, נאה וחסודה. ובית שמאי אומרים, לא, אתה שר לה על מה שיש לה, מה שיש בה, ולא שר בה, לא שר על מה שאין בה. בסדר? עכשיו בואו נדבר על אילו שני ערכים מתנגשים פה. זה הרי לא רק ויכוח טכני, מה שרים, זה לא כל אחד דוחף לך שירון ליד. יש כאן רעיון ערכי. אני בוחר, וזה בעקבות מורי, דוקטור מיכה גודמן, את הפסוק הזה, מזכריה ח', והאמת והשלום אהבו. פסוק נפלא. עכשיו, נראה שבית שמאי חושבים שיש לומר את האמת. אז זה בוודאי ערך חשוב, גם בעינינו. בית הלל חושבים שיש לשמור על השלום. דיברנו על זה גם בסוגיה הקודמת, סוגיה תשע. אבל אה, אה, זה לא שלום במשמעות אה, אה, שלום עם איחוד האמירויות, אפילו לא שלום עם מצרים, אלא זה אה, היכולת של האנשים להסתדר ביחד בסיטואציות מסוימות, לראות את הסיטואציה של מול עיניך. ולא לגרום הרגשה רעה, תחושה רעה לאדם. דמיינו את ה, אותו בחור שעומד להתחתן, וביום הנרגש הזה, כן, הוא שואל את חברו, תגיד, מה אתה חושב על הקהלה שהולך להתחתן איתה? לפי בית שמאי, יכול להיות שחברו יגיד לו, תשמע, אני ממש ממש לא סובל אותה, אני חושב שאתה עושה טעות. אבל ביום החתונה, כן, בית שמאי אומרים, זאת האמת. מה, אתה תשקר לו, יש ערך של אמת בעולם. ובית הלל אומרים, צריך לומר לו, בוודאי במעמד הזה, ביום החתונה, לכלה הנרגשת, היא לא יודעת שהיא נכה. אתה בא, מה, לחנך אותה? אתה בא לה, להזכיר לה? היא, היא לחוצה מספיק והיא, והיא מוטרדת מזה גם, מספיק גם בלעדיך, כן? אז להפך, תבוא, תשאיר לה לכלה הנאה וחסודה פעם אחת. עכשיו, הדיון הזה לא ייגמר פה, אלא כל צד יביא אה, תירוץ, נימוק לחיזוק דעתו. את התירוצים מביאים בחברה מסורתית, מביאים מהכתבים. מביאים מהכתבים. אם אתה אמורה, אתה תביא תירוץ של התנאים, הוא יותר חזק כמו התירוץ של האמורה שמולך. אם אתה תנא, אתה תביא תירוץ מהתורה. הכי טוב זה תירוץ מהתנ״ך, והכי הכי טוב הוא תירוץ מהתורה. כי אז אתה קרוב יותר למעיין, אם תרצו, לאל, לכוונה המקורית. ואכן, בית שמאי, מביאים תירוץ מהתורה. ואומרים לבית הלל, הרי שהייתה חיגרת, כן? צולעת, או סומה, עיוורת. אומרים לה, כלה נאה וחסודה, והתורה אמרה, מדבר שקר תרחק. שימו לב, זה אפילו לא תשקר, שלפעמים אנחנו טועים לחשוב שנאמר בעשרת הדיברות. אין, לא תשקר בעשרת הדיברות, אבל יש איסור עוד יותר חריף בשמות כג שבע. מדבר שקר תרחק. לא רק מהשקר, מדבר שקר אתה מצווה ללכת רחוק לצד השני. בדבר שקר תרחק, מה אתם משקרים? את, את החבר שלכם? את הכלה? אל תשקרו. אז איזה פסוק יביאו בית, בית הלל אל מול הדבר הזה? מה זה? אני לא רואה פה שום פסוק. אני לא רואה בטקסט שום פסוק. אתם רואים פסוק? לא. וגם אין כאן שום דברי תנאים או דברי המו... אין פה... מה יש פה? בואו תראו. אמרו להם בית הלל לבית שמאי. לדבריכם. מי שלקח מקח רע מן השוק, ישבחנו בעיניו או יגננו בעיניו? הווה אומר, ישבחנו בעיניו. בית הלל מביאים אה, נימוק שאנחנו היינו קוראים לו מהחיים, ממציאות חיינו, ממה שקורה בין בני אדם, ובאותה מידה שאתה רואה מישהו שבעליל קנה קנייה רעה בשוק, והנכון הוא, גם לדעתכם, בית שמאי, הנכון הוא להגיד לו, אה, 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 לא נורא, קנייה יפה, אחלה, כן, מצוין, תתחדש. לפחות תתחדש, אתה יכול להגיד לו, תגיד לו תתחדש. אל תבאס אותו, הוא כבר קנה את זה. אז גם במקרה שלנו. אנחנו יכולים לכעוס שהם מתייחסים לכלה כאל איזה משהו שקונים, אבל העסקה הזאת הייתה בתחילתה במידה רבה כלכלית, צריך לומר את זה. יש כאן גם בעיקר נקודה של חיתוך, שהדבר כבר קרה, ולדעתי זה הדמיון, ולאו דווקא הקנייה. נקודה שבה זה כבר קרה, הוא כבר קנה את זה, או זה כבר קרה, הם מתחתנים, זה כבר ערב החתונה. לפני זה, לפני שהחליטו להתחתן, יכול להיות שאתה יכול לסטטגלו, תשמע, אני חושב שלא כדאי לך... אבל זה כבר קורה, זהו, תשבח. כבר קנה, תשבח. זה דבר אחד. אמירה שנייה שאני רוצה להתייחס אליה, יש מי שאומרים שבית שמאי מביאים כאן איזה טיעון מסורתני, ובית הלל מביאים טיעון הומניסטי. חילוני. ואני הולך בעקבות דוקטור מיכה גודמן ואומר, לא, זה טיעון דתי. זאת הדת שלהם. הקדוש ברוך הוא מתבטא בעולם הזה באדם. זו גם הדרך המפורשת של הלל, מי שאליו, בית הלל נושאים את עיניהם. שכשהיה הולך, היו תלמידים שלו שואלים תורה, בלאן אתה הולך, היה אומר להם לעשות מצווה. והם היו אומרים לו, איזו מצווה בדיוק? זה סיפור יפה שמובא במדרש ויקרא רבה. והם אומרים לו, איזה מצווה בדיוק? הוא אומר להם, אני הולך לבית המרחץ. ובנוסחה אחרת, לבית הכיסא. והם מזדעזעים, זאת מצווה? הוא אומר להם, בוודאי. הרי מי ששוטף את הפסלים של המלאכים מקבל כבוד ומשכורת, ואני שוטף את הפסל, אם תרצו, של הקדוש ברוך הוא, של המלך האמיתי היחידי. בוודאי. בצלם אלוהים עשה את האדם, וצלם אצל חז"ל זה פסל. זוכרים שהוכנס פסל צלם להיכל בי"ז בתמוז? זה צלם, זה פסל. ואם אנחנו פסל של אלוהים, אנחנו ההתבטאות של הקדוש ברוך הוא, אחת ההתבטאויות החשובות של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, זה אנחנו והגוף שלנו, אז מה שקורה בין בני אדם הוא הפסוק, הוא התורה, הוא הדת, הוא האמונה. לא רק מה, ש, מה שקורה עם האידיאלים של האמת, שהם מאוד חשובים, אלא גם מה שקורה בין בני אדם. אתה רוצה לקיים את הדת היטב, אל תפגע באדם אחר. במקום אחר, במסכת שבת, הלל אומר, דהלך סנאי לחברך לה תעבד, את ששנוא עליך לחברך אל תעשה. זוהי כל התורה כולה. והיתר פירושים, לך תלמד. לא יום הכיפורים, לא חלב ובשר, לא שבת, לא כל הכשרות, כל הדברים האלה שאנחנו מאוד מקפידים עליהם, ויופי. כל התורה כולה, זה את ששנאו עליך לחברך לא תעשה, כי הקדוש ברוך הוא מתבטא, מתגשם בגוף האדם, ולכן מה שקורה בין האנשים, זו הדת, זוהי כל התורה כולה. ולכן אני לא צריך, או אנחנו בית הלל, לא צריכים לצורך העניין הזה להביא פסוק אל מול הפסוק שלכם, כי מה שאנחנו מביאים, הסיטואציה האנושית שאנחנו מביאים אל מול דבריכם, היא התורה, לא פחות מהפסוק של התורה. זה דבר מאוד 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 מעניין. ויש כאן איזו אה, אה, אמירת אה, סיכום שאנחנו מיד נראה, רק רציתי לחדד לכם למטה את מערכת הכוחות בין בית שמאי ובין בית הלל. ולסיום יש כאן איזו מסקנה עקרונית גם מהמחלוקת הזאת, מכאן אמרו חכמים, לעולם תהא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. לא שלעולם מותר לשקר, אבל בסיטואציה מסוימת, ונשים לב לזה, חובה לשקר. הייתם מאמינים? הייתם מאמינות? חובה לשקר. הדעה שלך צריכה להיות מעורבת עם הבריות, האדם, בוודאי פוסק ההלכה, צריך להיות מעורב בסיטואציה האנושית. אתה לא יכול להתחבא מאחורי התקנון, אדוני המורה, ולהשאיר מחוץ לכיתה תלמיד או תלמידה שאיחרו ביום גשם קר, גם אם התקנון אומר שאסור להם להיכנס לכיתה. דעתך צריכה להיות מעורבת עם הבריאות, הם יישארו בחוץ והצטננו, תכניס אותם לשיעור. בסדר, אסור, אוקיי, עונש, לא יודע מה. אדוני הפוסק, תסתכל במה שמול עיניך, תסתכל בסיטואציה האנושית. הלוואי שגם היום פוסקי הלכה, ואנשים שמשמשים בדין תמיד היו גם במידה כזאת מעורבים עם הבריות. אני חושב שלפעמים הם פחות מדי מעורבים עם הבריות, אבל אם אתם לא מסכימים איתי, נגיד שזו רק דעתי הפרטית, בסדר? אבל תראו את הקביעה הזאת. כמה התחלנו משאלה טכנית, מה שרים לה ביום של החתונה, ואנחנו מגיעים לאמירה עמוקה מאוד לגבי פוסקי ההלכה ולגבי החיים שלנו כיהודים. אתה צריך להיות מעורב עם הבריות, להבין מה קשה. לאנשים, מה קשה למי שעובד איתך, מה קשה למי שבא איתך במגע, מה אתה יכול לעשות למענו, ואת הערכים שלך גם למדוד בהקשר הזה. העמדה שמעדיפה את השלום, היא זו שנבחרה כפרקטיקה, כפתרון מעשי. וגם בדיון הגדול בין בית הלל ובין בית שמאי, שמובא במסכת עירובין, כן, ששלוש שנים הם נחלקו, הללו לא אומרים הלכה כמותנו, הללו אומרים הלכה כמותנו, בסוף נבחרה. ההלכה כבית הלל, אבל לפני שהבת קול, אותו ביטוי אלוהי בעולם, אומר, אלו ואלו דברי אלוהים חיים הם. כלומר, מה שנבחר כפתרון מעשי, כי בסוף צריך לבחור איזושהי פרקטיקה, צריך בסוף לדעת מה אתה עושה, יופי, זה צודק וזה צודק, מה עושים בסוף? הדברים הללו אינם באים לבטל את ערכה הגבוה של האמת. במיוחד בימים האלה יש הרבה מה לדבר על ערכה הגבוה של האמת ומה קורה לו. יש ערך רב לדברי בית שמאי, רק שהם צריכים להתמדד לפי הסיטואציה האנושית הספציפית שבה עוסקים. ואני מבקש שתזכרו גם את העניין הזה. זה לא שבית הלל יהיה yeah, הכי טובים ובית שמאי הכי גרועים. ממש לא. יש לנו גם שורה של מקומות שבהם בית הלל קיבלו את דעתם ההלכתית של בית שמאי. חזרו בהם עם עמדתם, אמרו לבית שמאי, אתם יודעים מה? אתם צודקים. מה שאין כן, אגב, להפך. לסיום מובא סיפור קצר. כי עטר רב דימי אמר, הכי משרו קמי קלתה במערווה. לא כחל ולא סרק ולא פרכוס ויעלת חן. אז בואו רגע נסביר מה, מה קורה כאן. אחרי הדיון שהיה תנאי, זוכרים שהוא נפתח בתנור רבנן דיון תנאי? עכשיו אנחנו אצל חכמי בבל, אצל האמוראים, הם מביאים נימוק נוסף. הם מספרים שכאשר בא רב דימי מארץ ישראל, רב דימי היה מהנחותי, מהחכמים שהיו יורדים מארץ ישראל לבבל, נחותי, נחת, ירד. יורדים ומעבירים הלכות מבבל לארץ ישראל, כן? ורב דימי כשהוא בא, ויש לנו כזה מין דפוס כזה, קיאת הרב דימי, כשבא רב דימי והביא איתו הלכות מארץ ישראל, כשבא רב דימי, הוא סיפר שגם אצלם שרים לקהלה על יופייה, ואומרים לא כחל, והנה תמונה של אישה עם כחל, אותו איפור כחול מתחת לעיניים, ולא סרק, שהוא כנראה אודם על הלחייים, ולא פרכוס, שהוא סידור של השיער על הראש, כן? לא צריכה כחל. את לא צריכה סרק, אינך צריכה פרכוס, את תמיד יעלת חן. למרות הכל, את יפהפייה. משבחים את יופייה הטבעי, שאינו נזקק לאיפור ולתסרוקות מיוחדות. אז אנחנו רואים שגם באמת בארץ ישראל כך נהגו. מה למדנו היום? הבנו שלפנינו מחלוקת עקרונית בהלכה ובעולם, שאומנם נובעת משאלה טכנית הקשורה לברכות ולשירה בחתונה, אבל יש לה משמעויות הרבה מעבר לסיטואציה הזאת. עמדנו על ההבדל העקרוני בין שיטות בית הלל ובית שמאי. למדנו שאומנם נוהגים באופן מעשי כבית הלל, אבל היהדות היא לא ללכת בעבר אחרי בית הלל, אלא היא המחלוקת, היא היכולת לקיים את המחלוקת בין שני הבתים. אם אתה רוצה להבין מהו להיות יהודי לפי חז"ל, אתה צריך להיות תלוי במחלוקת, לשמוע את שני הקולות בין בית הלל ובית שמאי, ולדעת שיש ערך לשניהם. והאמת, והשלום אהבו את שניהם, את האמת ואת השלום. תודה רבה לכם להתראות בשיעור הבא.